עליכם עדה קדושה, אשאל מכם שאלות, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מדוע בליל פסח אוכלים מצות ומרורים? עתה הלילה הזה סברנו בוז ומרורים, על הרג הקשרים ועל זרע ישרים. על כן בבכי תמרורים אשא קולי כחולות. מדוע בליל פסח שולחן ערוך בשמחה? עתה בעוונותינו בליל זה כל הלכה. כי לא מצאנו לכף רגלינו מנוחה. אוי כי באה צרה, על כן אשכח מחולות. מדוע בליל פסח שותים כוסות בברכה? עתה אנחנו בליל זה נקרא מגילתך. איך בגלות ישבתי ובאתי ארץ מבוכה, לכן אני על ככה העורר כל יללות. מדוע בליל פסח אומרים שפוך בזמרה? עתה בליל זה שתינו לעם ראש ומרה. אוי כי שמחה נרדרה, דרכי ציון אבלות. התנחמו בגלות, בנים יושבים בציון. ארור ממכם בשפלות, אחי עבודת ציון. אבני נווה הפריון, אז תשמחו בגיל.